תחזור שהוא יפה. מה אתה רוצה? מה זה יהיה לך? מה זה יהיה לך בכלל? סתם, זרקתי. אבל אמרנו שאתה צריך להיות מרוכז בשבילך, אמרנו שאתה מיישם. טוב, דבר. לגבי ההרדמה. כן, מה הייתה? למה? טוב, אני אנסה לסייף את השאלה. למה בעצם הרהרתי בדבר, ומה זה אומר מבחינת מה שאתה יודע, מה שאתה מבין? הרדמה. הרדמה מלאה. מה זה הרדמה מלאה? לא יודע, חותכים אותך, אתה לא מרגיש. מה זה אומר? מושים שני דברים בהרדמה, אתה יודע. יש שני הרדמות, יש הרדמה גם של הרדמה פיזית, ויש גם הרדמה מנטלית, ויש את העניין. יש גם הרדמה פסיכולוגית. זאת אומרת, הרדמה שמשתקים אותך, משתקים את הגוף שהוא לא יזוז, ויש, כי היו כמה תאונות כאלה, וכשמשים את הרדמה... של אדם כאילו נדע, הוא הרגיש. חברים. אנחנו עכשיו מתוך. בשורה התחתונה, אני אתן לך דוגמה, אני חוויתי דוגמה. דרך אגב, נגיד לך משהו, אם נגיד חותכים לך את הרגל, ואחר כך לוקחים את הרגל לחתוכה וחותכים אותה עוד 100 פעם, אפילו שורפים אותה באש, אתה לא מרגיש. איך זה יכול להיות? זו שאלה. אבל אתה כן מרגיש כאבים של פנטום? פנטום. שכאילו גם כשאין לך רגל אתה מרגיש כאבים. אבל לא בגלל ששרפו את הרגל באש. בגלל שהעצבים שקשורים לרגל עדיין מרגישים את זה. אז מה עשו בהרדמה? השאלה היא פשוטה, אני לא כזה איזה, יש, לא משנה, באים עושים לך משהו, אני הרגשתי שלא חוויתי תחושת זמן, פתאום כאילו כמו ש... מה, הרגשת שלא חווית? אחרי זה. אחרי זה, לא זכרתי את הפרק זמן הזה. הרגשתי שלא חוויתי או לא זכרתי שחוויתי? לא זכרתי שחוויתי. אני לא יודע אם חוויתי. מה זה הרגשתי שלא חוויתי? אני לא יודע להגיד לך מעניין הזה. אני באותו אחרי זה, אחרי זה, חוויתי שהפרק זמן שהיה שם, כאילו לא יודע איפה... דרך אגב, אני מכיר מישהו, דרך אגב, אני מכיר מישהו... לא, באמת. אני מכיר מישהו שזה קורה לו כל בוקר. הוא כאן אומר, רגע, מה עשיתי פה? מה עשיתי בשמונה שעות האחרונות? אני לא זוכר, אני זוכר איפה הלכתי לשם. חותכים אותך לגזרים ואיזה... כאילו, האם חותכים אותך? גם שאתה שם בלילה חותכים אותך. חיידקים אוכלים אותך. יש כל מיני פעילויות. נכון, אפילו במשך, אפילו עכשיו, זה חיידקים אוכלים. גם בחלום. יש לך תולעים בבטן. מה לדעתך זה? יש לך תולעים בבטן, יש לך בעיה. לא, רגע, חברים, רגע, אתה תתרכז. השאלה שלך היא מצד זה שאתה לא מרגיש את הכאב הפיזי, או מצד זה שאתה לא זוכר איפה היית? לא זוכר איפה הייתי. זאת מהות השאלה. כן. אז אני אומר לך, זה גם קורה בלילה, בבוקר אתה קם, אתה לא זוכר איפה היית. מה זה שונה? יכול להיות שיש משהו שכן זוכר? אמר שהוא לא זוכר. לא, לא זוכר. למה להסתבר? הוא אמר שהוא לא זוכר. לא, אבל אספתי את ה... מה זה שנים בבוקר? גם בבוקר אתה לא זוכר. למה אספתי את ההרדמה? כי אם היו חותכים אותי באמצע הלילה, אז הייתי קם. לא. אבל פה אתה מורדם יותר חזק. לא, לא. אם היו חותכים אותך באמצע הלילה, היית מתעורר. כן. היית מתעורר, יפה. אבל גם כשאתה מתעורר, אתה לא זוכר מה עשית קודם. אתה אומר, רגע, מה? איך היה שעה 3? אני היה שעה 8, איך עכשיו 3? כשהרדמה הייתי, נו, אז מה זה שונה עכשיו? מה אתה שואל? אתה אמרת כשהבן אדם בהרדמה הוא לא זוכר איפה הוא היה, הוא לא זוכר מה היה, אמר לא חוויתי זמן. גם כשאתה מתעורר משינה, אתה הרבה פעמים לא חווה זמן. נכון, אבל משום מה... הרבה פעמים אתה צופה בסרט, טוב, בסרט אומר, אני לפחות זוכר שראיתי סרט. כן, אבל... אבל זה לפחות אתה אומר, אני יודע מה עשיתי, אפשר לבדוק... דרך אגב, אם מישהו רוצה לדעת מה הוא עשה, נגיד, מול המחשב, הוא יכול להתקין לעצמו תוכנת ריגול, שמצלמת מה אתה עושה למחשב, אחר הוא אומר, בוא נראה מה עשיתי בשעה האחרונה, ואז הוא יראה, הייתי עם העכבר שם, 5 דקות, רק חלחצתי שם. תדעו, מה עשית? אבל בטוח שעשית משהו שעה, אוקיי? משהו, השעה איך שהוא יברה, זאת אומרת שעשית משהו. זה גם לא בטוח. יש עכשיו חיים הערך של הזמן. אני לא יודע, דגול שיהיה לך זיכרון כזה וכזה שאתה מסתכל. טוב, תקשיב, תמשיך את השאלה, מה השאלה שעברה? לא, אני מעניין אותי כאילו העניין הזה של התודעה, איפה היא נמצאת? איפה היא נמצאת? יש שם. לא, מה המצב שם? מה זה מה המצב? אתה רוצה לדעת מה קורה כשאתה לא זוכר מה קרה קודם? כן, למה דוגמה, למה אם לא חוויתי תחושה של זמן? למה לא חוויתי רשימו מהכלום לדוגמה? אולי חווית ואתה לא יודע. בדיוק. אולי. רבי נחמן אומר ששינה היא, שאתה קם מהשינה, אתה בדרך כלל קם יותר רגוע. אם אתה לא זוכר מה היה, אתה קם יותר רגוע. אם אתה זוכר מה היה, יכול להיות שאתה קם יותר לחוץ. אם אתה לא זוכר מה, אתה קם יותר רגוע. למה? כי אתה בחוויה של כלום. יש לך כאילו רשימה של כלום.
אז אני חושב שכן, רבי נחמן אומר שכן. מה אתה אומר לך בתי רבי נחמן? לא רבי נחמן, לא, אז אתה כבר שאלת מי אמר, אמרת למה בשינה לא חווים את הכלום כשקמים. חווים את הכלום, באופן יחסי אתה יותר רגוע. למה אתה יותר רגוע? כי היית בכלום. יאמר שהכלום זה רגיע. אבל גם שאני נחה אני רגוע. אז איך אתה מצפה לחוות את הרשימו של הכלום? אני לא יודע. אז למה אתה אומר שאתה לא חווה אותו? זהו, זה כבר חווה. רשימו, רושם. אוקיי. מה? כן. מה כן? אז מה השאלה? אין. מה? שאלה. טוב, מישהו יש לו שאלה על הרדמה? כן, אני הרגשתי שנגיד תחושת הזמן שונה בין שינה והרדמה. אוקיי, כן. אני מהרדמה, אז הרגשתי כאילו זה היה לפני רגע, כאילו הרדמתי לפני רגע. ובשינה אני איכשהו כן מרגיש כאילו שעבר זמן. תודה למה. למה? כי שינה לוקח לך יותר זמן להירדם. בהרדמה זה פשוט יותר מהר, זה כל הסיפור. יש טכניקה של יוגה שמאפשרת לך בזמן שאתה ישן להיות מודע לשינה. אז בוא נשאל, אתה קודם בהפסקה שאלו לי שאלה אחרת, אמרת לי, האם בזמן ההרדמה, מה קורה לתודעה בזמן ההרדמה? כן. אז תשאל את זה, כדי שאני אוכל להפוך. מה קרה לזה? אתה רוצה לדעת מה קורה לתודעה? בזמן ההרדמה. מה קורה לתודעה בזמן ההרדמה? לא, התבלבל לי המילים. אז תמצא את השאלה, מה השאלה? הייתה לי שאלה יותר מעניינת, לדעתי. נו? בשבילי לפחות. אנחנו אומרים תמיד שכאילו אתה יודע, לא תמיד. אני אומר, עד עכשיו. לא משנה. חשבתי ש... פתאום אמרתי כאילו שאז יש כאילו יש איזה נניח. אולי זה יותר משנה מהשאלה שלך. אולי. שלומי, אני יכול להכניס אותך לשינה מיוחדת, שאתה כן תחווה תודעה תוך כדי שינה. אני לא מבין מה זה תודעה. אתה תחווה משהו ואתה תהיה מודע לשינה. אם אתה רוצה, אני יכול להכניס אותך למצב הזה. אתה יכול עכשיו, אתה יכול עכשיו, תדמיין שאתה ישן. אתה יכול לדמיין, תדמיין שאתה ישן. אתה מודע לזה שאתה ישן. הנה, אתה מודע לזה שאתה ישן. זה היום. שינה, במודע. לא, עכשיו, תדמיין שאתה ישן, תדמיין שאתה רדום. אתה מודע לזה שאתה ישן? כן. כן, אתה מודע לזה שאתה ישן. נכון. לא? זה בשנייה. מה? זה לא השינה מיוחדת. אם הוא מודע לזה, יש שנת יום. אם הוא לא מודע לזה, הוא ישן. לא, זה תמודות אחרת, זה לא תמודות. זה לא תמודות. במה זה שינה? הוא נמצא במצב של שינה באמת, תוך כדי מודעות. הוא לא נמצא בשינה. הוא שם לב לדברים מסביב. אז הוא אומר באמת, מי מחליט לך שעושה באמת וזה לא באמת. אוקיי, זה משהו אחר, לא שאתה מת עוד לב, זה משהו אחר. אחרי שנניח הוא יעשה את זה פעם אחת. השאלה שיותר מעניין את זה לא נראה לי, כאילו הוא רואה את זה חשמה, או שיש סדר כזה של... זה לא טוב. כלום, תודה. תקשיב, כי ברבע שעה... הרדמה, אנחנו תכף נראה, ולכן נמשיך הפעם.